בורא עולם בכוחות עצמו, ואדם לא נברא שלם כדי שלא תהיה לו תחושת הבושה. האדם לא נברא שלם כדי שלא יקבל מתנת חינם, כי על ידי זה שיקבל מתנת חינם, הרי הוא מקבל, והרי הוא שונה ורחוק מבורא עולם. אלא האדם צריך להיות משפיע. ולכן בורא עולם נתן לאדם את מערכת המצוות, כדי שהמצוות תזככנה את גוף האדם, ויהפכו את האדם מלהיות מקבל ללהיות משפיע. ועכשיו אנחנו יכולים לחזור לשאלה הראשונה ששאלנו, מצוות ואהבת לרעך כמוך, איך המצווה הזו כוללת בתוכה את כל שאר המצוות, ואם כן יש לנו תשובה. המהלך הזה, שאדם הופך להיות ממקבל למשפיע, מנוטל לנותן, זו אותה מצווה של ואהבת לרעך כמוך. זה היסוד של אותה מצווה. היסוד של אותה מצווה ואהבת לרעך כמוך, פירושה שאדם יהפוך את כל המבט שלו ממבט פנימה כלפי האנוכיות שלו למבט החוצה כלפי הזולת. ממקבל למשפיע. ורק כאשר האדם הופך ממקבל למשפיע, הוא יכול לקיים את היסוד הזה של ואהבת לרעך כמוך. ולכן אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. כלומר, זה כלל שכולל בתוכו את כל הפרטים. למעשה המצווה הזו היא תמצית של כל קיום התורה והמצוות. שהרי כאשר האדם מיישם את המצווה הזו, הוא הופך להיות ממקבל למשפיע, וממילא הוא הופך להיות קרוב ודבוק בבורא עולם, ובכך תכלית הבריאה מגיעה ליישומה. ועוד שאלנו איך אפשר, איך ייתכן שהתורה ציוותה על האדם, ואהבת לרעך כמוך, איך ייתכן שאדם יאהב את הזולת כמו שאוהב את עצמו, שהרי זה דבר שלכאורה נראה שהוא מן הנמנעות, והתשובה היא שוב, ברגע שאדם קונה לעצמו טבע שני של משפיע, ברגע שאדם מתנתק מהקבלה והופך את עצמו להיות יותר משפיע ופחות מקבל, הרי ממילא האדם יכול לאהוב את הזולת בדיוק כפי שהוא אוהב את עצמו. ואנחנו רוצים עכשיו להרחיב עוד בעניין הזה של ואהבת לרעך כמוך, אחרי שסגרנו את המעגל, עוד מדבריו של הרב דסלר, באותו קונטרס שהבאנו בפניכם קודם, קונטרס החסד, שגם הוא מבאר יותר את המצווה הזו של ואהבת לרעך כמוך, ואיך מגיעים לאהבת הזולת. אומר הרב דסלר יסוד מאוד מעניין, הורגלנו לחשוב את הנתינה לתולדת האהבה, כי לאשר יאהב האדם ייטיב לו. אומר הרב דסלר, אנחנו רגילים לחשוב בצורה פשוטה, שכאשר האדם אוהב את זולתו, הרי ממילא הוא ייטיב לו. אבל הסברה השנייה היא, אומר הרב דסלר, כי יאהב האדם את פרי מעשיו, בהרגישו אשר חלק מן עצמיותו בהם הוא, אם בן יהיה אשר ילד או אימן, או חיה אשר גידל, ואם צמח אשר נטע, או אם גם מן הדומם, כמו בית אשר בנה, הנה הוא דבוק למעשה ידיו באהבה, כי את עצמו ימצא בהם. אומר הרב דסלר, מצד שני אנחנו רואים שככל שאדם משקיע מאמצים בדברים מסוימים, הרי ככל שהוא משקיע יותר, כך הוא יותר אוהב את אותם דברים שהוא השקיע בהם. ואם כן, הכיוון הוא הפוך. את אותם דברים שאדם מיטיב להם, את אותם דברים שאדם עוסק בהם, אותם הוא יאהב, ולא שאדם מיטיב לאותם גורמים שאותם הוא אוהב. ועוד אומר רב דסלר, כך הראו לי מקור בדברי רבותינו זיכרונם לברכה במדרש, אם חפץ אתה לדבק באהבת חברך, הווה נושא ונותן בטובתו. כלומר, מהי הדרך לאהבת הזולת? עשה למענו, כך כתוב במדרש. ועוד כתוב בגמרא מסכת בבא מציע, שאם יש לאדם שתי אפשרויות, או לפרוק, לעזור לאדם לפרוק מסע, ואותו אדם הוא אוהבו, או לעזור לאדם לטעון מסע, ואותו אדם הוא שונאו, אז זה אומרת הגמרא, מצווה בשונא כדי לקוף את יצרו. ואנחנו צריכים להבין, שהרי מצוות פריקה היא מצווה יותר חשובה, כיוון שהיא גם מונעת צער בעלי חיים, לאותו בעל חי שסוחב את אותם ארגזים כבדים,
יש גם צער בעלי חיים, והמצווה יותר גדולה זה לפרוק. ואם האדם הוא אוהב, אז האדם בכל אופן היה צריך לעזור לפרוק, כיוון שהפריקה היא מצווה יותר חשובה, ויותר מכך היא מצווה מדאורייתא, שצער בעלי חיים זה דאורייתא, אבל אומרת הגמרא לא, תעזור דווקא לשונא שלך, במצווה פחות חשובה, שהיא מצוות טעינה. ולמה תעזור לשונא שלך במצווה פחות חשובה? כדי לקוף את יצרו, שזה דבר יותר עדיף. אומר הרב דסר, ויש עניין בזה, כי בהטיבו לשונאו, כאשר אדם מיטיב לשונאו, גם הוא עצמו תסתלק השנאה מליבו, ותיכנס תחתיה אהבת הנותן אל המקבל ממנו. ומי שעיניו פקוחות יראה מעשים כאלה הרבה. אומר לנו הרב דסלר, גם כלפי האדם שהוא שונא, כאשר אנחנו מטיבים איתו, אז האהבה תגדל. אם כן, מסכם לנו הרב דסלר שהכיוון הוא כיוון הפוך ממה שהורגלנו לחשוב. ככל שאדם ייתן יותר, ככל שאדם ישפיע יותר, כך תגדל האהבה בינו לבין אותו גורם שאליו הוא השפיע. ועכשיו מבאר לנו הרב דסלר את המצווה הזו של ואהבת לרעך כמוך על פי אותו יסוד. יען כי מעט מאוד הוא עניין הנתינה אשר באדם, כיוון שאדם בדרך כלל נותן מעט מאוד, על כן יבחר האדם באשר ימצאו חן בעיניו. האדם בוחר בדרך כלל במי שמוצא חן בעיניו, ולאותם אנשים שמוצאים חן בעיניו, להם האדם ייתן ויטיב, ואותם הוא יאהב, כל אשר קרובים אליו, משפחה, רעים וחברים. אבל את שאר בני האדם יחשבו לפניו כנוכרים וכזרים, ויתנהג עמם במידת הנטילה, יתחרה בהם ויחטוף מהם ככל אשר יוכל. אבל אומר רב דסלר, אם האדם מתבונן ביסוד הזה שלאשר ייתן יאהב, וגם יהיה לו חלק בו וידבק אליו כאמור, אז יבחין ויבין כי זה אשר זר נחשב לו הוא רק כיוון שטרם נתן לו ועוד לא היטיב עמו. אבל אם האדם יתחיל להיטיב עם כל אשר ימצא סביבו, כל בני אדם סביבו, אז ירגיש את כולם, שכולם הם הקרוביו, כולם אהוביו, כי בכולם יש לו חלק ובכולם התפשטה עצמותו. כלומר, כאשר האדם יתחיל להשפיע, כאשר האדם יתחיל לתת לזולתו, כך תגבר גם מידת האהבה לזולת. ובהמשך לכך, הרב דסלר גם מוביל אותנו לנושא הרגיש והעדין של אהבת איש ואישה, וגם כאן הרב דסלר מבאר לנו את אותו יסוד. שואל הרב דסלר, למה בהרבה מקרים לא יערכו ימי האהבה בין האיש והאישה? ולפני שניגש לתשובתו של הרב דסלר, אני רוצה להביא בפניכם קטע מאוד מעניין מהסופר והפילוסוף אריך פרום, שכתב כמה וכמה ספרים שעוררו מהפכה במחשבה הפילוסופית הידועה בזמנו, אחד מהם זה המנוס מחופש. ואריך פרום מעניין שהתמודד והתייחס לאותה בעיה של מדוע האהבה בדרך כלל בין איש לבין אישה בדרך כלל היא מסתיימת בקוצר ימים, וכך הוא כותב: כל תרבותנו מבוססת על תאבון הקנייה ועסקי חליפין. עושרו של האדם המודרני יסודו בכך שהוא קונה כל מה שידו משגת. התבוננות בבני אדם יוצאת מאותה נקודת מוצא. כלומר, כל אחד, אומר אריך פרום, רוצה לרכוש או בן או בת זוג שהוא בתחום החליפין שלו. כלומר, לקבל את הנתונים הטובים ביותר ביחס למה שיש לו להציע. כלומר, אדם רוצה לעשות את העסקה הטובה ביותר כאשר הוא בוחר לעצמו בן זוג. בתרבות שבה שוררת מגמת שיווק והצלחה החומרית היא ערך בולט, אין הפתעה בכך שיחסי האהבה של בני האדם מבוססים על אותה צורה של חליפין השולטת במצרכים ובשוק העבודה. אומר ערך פרום, יחסי אהבה בדרך כלל בנויים על עסקת חליפין, כמו שקונים סחורה, כמו שקונים מוצרים, כיוון שהתרבות שלנו מבוססת על השגת דברים, השגת מצרכים וביצוע עסקי חליפין. ואם כן, האדם בעצם הוא נוטל, האדם רוצה רק לקבל ורק לקחת, ולא פלא אם כן שבמצב כזה ובמערכת תרבותית כזו
האהבה לא יכולה להאריך ימים. ונחזור לתשובתו של הרב דסלר, שהיא כמובן הרבה יותר יסודית ועמוקה. אומר הרב דסלר, למה ברוב הפעמים לא יערכו ימי האהבה בין איש ואישה? אומר הרב דסלר, פשוט הוא שבני אדם בכללם נוטלים הם ולא נותנים. תחת אשר התקשרו בתחילה אותם בני זוג להיות נותנים, מעתה הפכו להיות נוטלים, וכל אחד ידרוש מרעהו אשר ימלא את חובותיו אשר התחייב לו. וכך אני אומר תמיד לזוג בעת שמחת כלולתם, אומר הרב דסלר, היזהרו יקירים שתמיד תשאפו להסביע נחת זה לזה כאשר תרגישו בכם בשעה זו. ודעו אשר ברגע שתתחילו לדרוש דרישות זה מזה, הנה כבר האושר שלכם מכאן והלאה. אומר הרב דסלר, כל זמן שאדם הוא משפיע כלפי בן הזוג, האהבה רק תגדל. אבל ברגע שאדם מתחיל להיות נוטל ורוצה רק לקבל בתוך אותה מערכת יחסים, האהבה תלך ותפחת. אם כן, נסכם את הדברים, מצאנו את אשר חיפשנו ודרשנו וחקרנו, את הכוחות היסודיים בנפש האדם, כפי שהביא בפנינו גם הרב דסלר, כוח הקבלה וכוח ההשפעה. כאשר האדם הנוטל הוא חומרי והוא דומה לכל המערכת הטבעית, כל המערכת הבריאה הטבעית. אבל כאשר אדם הוא משפיע, הרי הוא דומה בכך לבורא עולם, וככל שאדם ישפיע יותר לזולת, ככה גם האהבה בינו לבין הזולת תלך ותגדל. תודה רבה לכם על ההזנה, תודה רבה לגיורא שישב כאן במסירות נפש רבה, ולכל הצוות של רדיו 10, המשך ההזנה עריבה ומועילה לכולם. קרים, היום אנחנו ננסה לבחון ולבדוק האם יש איזשהו כוח מסוים, כוח שאפשר להגדיר אותו בנפש האדם, שאם נפעיל את הכוח הזה בצורה נכונה אנחנו נוכל להוציא לפועל את כל המהלך של ההתקדמות הרוחנית של האדם. כלומר, האם אנחנו יכולים לרכז את העבודה הרוחנית של האדם באיזושהי נקודה אחת שהיא תהיה לנו בסיס ומפתח לכל ההתקדמות שלנו. שכן כידוע שאדם מנסה להתקדם בעבודה הרוחנית, מנסה להתקדם במהלך הרוחני, האדם בדרך כלל מתלבט ותוהה אילו כוחות כדאי לפעול בהם, אילו מידות כדאי לתקן, אילו מהלכים כדאי לעשות בכדי להתקדם בעבודת השם. ולפעמים, כיוון שישנם הרבה מסלולים והרבה דברים שאפשר לתקן, לפעמים האדם נבוך ולא יודע כיצד לכוון את הדברים. לכן אנחנו רוצים לנסות ולבדוק האם יש איזשהו מוקד, איזשהו מרכז כוח, שאם האדם יפעיל אותו בצורה הנכונה זה יהיה הפתח שלו לכל ההתקדמות הרוחנית. ומעבר לכך, גם במישור התיאורטי אנחנו רוצים לנסות ולבדוק האם אנחנו יכולים לזהות ולתאר מרכז כובד בנפש האדם שהוא המפתח לכל הפעילות שלו. ואז נוכל לראות היכן מרוכזים כל המערכות, היכן הן מרוכזות בנפש האדם. ולכן אנחנו ננסה לבדוק האם אנחנו באמת יכולים לאפיין, להגדיר ולתאר מרכז כובד כזה. ולצורך כך אנחנו ניגש קודם לאחת המצוות שיש לעיין בהם, המצווה שכתוב בספר ויקרא פרק י"ט, מצווה הידועה של ואהבת לרעך כמוך. על המצווה הזו של ואהבת לרעך כמוך כתוב במדרש, אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה. כלומר, אותה מצווה של ואהבת לרעך כמוך היא כלל גדול בכל התורה כולה. וכאשר אנחנו נתבונן ונשים לב למילים, פירוש הדבר כלל כולל בתוכו הרבה פרטים. כלומר, אותה מצווה של ואהבת לרעך כמוך היא כלל שיש בה הרבה פרטים, הרבה עקרונות של שאר המצוות כולם. והמצווה הזו של ואהבת לרעך כמוך היא הכלל שכולל ומאחד ואוסף את כל שאר העקרונות וכל שאר הפרטים השייכים לשאר המצוות. ואנחנו צריכים לנסות להבין ולהתבונן מדוע המצווה הזו, שהיא לכאורה במבט שטחי וחיצוני מצווה שקשורה למערכת חברתית, מערכת של יחסים תקינים, מדוע המצווה הזו היא כוללת בתוכה את כל הפרטים של כל שאר המצוות, שנראה לכאורה שיש מצוות הרבה יותר חשובות מהמצווה הזו.
דבר נוסף שצריך לשים לב שהמצווה הזו היא מצווה שבין אדם לחברו, והשאלה היא איך מצווה שעובדת במישור של בין אדם לחברו יכולה לכלול בתוכה פרטים ועקרונות השייכים למצווה של בין אדם למקום, מצוות שבין אדם לבין בורא העולם. שהרי לכאורה יש לנו כאן שני תחומים שונים לחלוטין. עוד בהתבוננות שלנו אנחנו עוברים לגמרא במסכת שבת בדף למד א', ושם מסופר על גר שבא לפני הלל ואמר לו, למדני את כל התורה כולה כשאני עומד על רגל אחת. כלומר, ביקש מהלל ללמד אותו את כל התורה בצורה קצרה, תמציתית ומרוכזת. וענה לו הלל, כל מה ששנו עליך לא תעשה לחברך. כלומר, כל מה שעליך לא אהוב וגורם לך לרתיעה, אל תעשה לחברך. ומה שבעצם הלל אמר לו, זה אותה מצווה של ואהבת לרעך כמוך. וסיים הלל ואמר, וכל השאר הם רק פירוש של העיקרון הזה, ולכן צא ולמד. ושוב אנחנו רואים שהגמרא מגלה לנו שאותה מצווה של ואהבת לרעך כמוך, או בצד ההפוך שלה, כל מה ששנו עליך לא תעשה לחברך, שוב אנחנו רואים שהמצווה הזו כוללת לכאורה את כל העקרונות של כל שאר המצוות, ושוב הדברים צריכים ביאור. עוד דבר שאנחנו צריכים לבאר במצווה הזו, זה עצם החיוב של המצווה. הרי מן הנמנע שאדם יאהב את חברו בדיוק כמו שהוא אוהב את עצמו, שאנחנו יודעים שאהבת עצמו של כל אדם קודמת לאהבת חברו ולאהבת זולתו, ואיך התורה יכולה לצוות עלינו דבר של נראה במבט ראשון שהוא מן הנמנע, שאיך אפשר, איך ייתכן שאדם יאהב את חברו בדיוק כמו שהוא אוהב את עצמו, כאשר אנחנו יודעים שאדם אוהב את עצמו בדרגה הראשונה, ולא ייתכן שאדם יאהב אחרים כפי שהוא אוהב את עצמו. וכדי להבין את התמיהות הללו, אנחנו צריכים להיכנס למהלך הכללי של המצוות ובריאת האדם, וננסה לברר כמה עקרונות יסודיים שביררנו אותם בשיחות כאן ברדיו 10 בעבר בצורה יותר כוללנית, יותר מפורטת, אבל נעבור בין הדברים בצורה קצרה ותמציתית כדי להבהיר את הנושא. ננסה לבדוק ולהבין מה תפקידן של המצוות, מה תכלית הבריאה, כלומר מדוע נברא האדם ומדוע נברא העולם, ואיך המצוות קשורות לתכליתו ותפקידו של האדם בעולם. אם כן, השאלה הראשונה היסודית היא תכלית הבריאה, כלומר מדוע נברא האדם ומדוע נברא העולם, וכאמור הקדשנו לנושא הזה שיחה שלמה כאן ברדיו 10, ונעבור על הדברים רק בקצרה. תכלית הבריאה, כלומר בורא עולם ברא את הבריאה בכדי להיטיב לנבראים, כפי שמבואר בספריו של הרמח"ל, בדרך השם, בדעת תבונות ובשאר הספרים. בורא עולם רצה להיטיב לנבראים ולכן ברא את הבריאה. אותה הטבה שבורא עולם מיטיב לנבראים זו קרבה או דבקות בבורא עולם. כיוון שבורא עולם הוא הטוב האמיתי והשלם, ממילא כל קרבה, כל דבקות בבורא עולם תגרום לאדם הנאה שאנחנו לא יכולים אפילו לתאר אותה במושגים של העולם הזה, הנאה רוחנית עצומה. כדי שאדם ישיג את אותה הטבה, בורא עולם ברא מערכת שאדם ישיג את אותה הטבה בכוחות עצמו על ידי בחירה חופשית. ולכן האדם נברא משני כוחות מנוגדים, גוף ונשמה, חומר ורוח, עם מנגנון שנקרא בחירה חופשית, כאשר תכליתו ותפקידו של האדם זה להטות את עצמו לכיוון הרוחניות, להטות את עצמו לכיוון הנשמה, ובהתאם למעשיו האדם יגיע לדבקות בבורא העולם בעולם הבא. אם כן, נמצא שעיקר תכלית בריאת האדם זה כדי שהאדם יגיע לקרבה לבורא עולם, יגיע לדבקות בבורא עולם, וכל זאת על ידי התקדמות רוחנית, על ידי שהוא יתה את עצמו מהגשמיות לעבר הרוחניות. וכאן נשאלת שאלה יסודית ועמוקה ביותר, שלא תמיד אנחנו מוצאים אותה בספרים, אבל היא תהיה לנו הפתח להבנת כל שאר המהלך של הדברים.
מדוע האדם, שואלים בספרים כאשר כן מתייחסים לשאלה הזו, מדוע האדם לא נברא במצב של שלימות, מצב של דבקות בבורא עולם, ואז האדם לא יצטרך לעמול ולהתאמץ ולעבוד בכדי להשיג את אותה הטבה, ממילא הוא יהיה דבוק, ממילא הוא יהיה קרוב לבורא עולם, ותכלית הבריאה תצא לפועל. שרי אם האדם ייוולד כבר במצב של שלימות, כבר קרוב ודבוק לבורא עולם, ממילא הוא יוכל לקבל את אותה הטבה, את אותה הנאה רוחנית עצומה. ועל השאלה הזו עונה הרמח"ל בספרו דעת תבונות את העיקרון הבא. מי שאוכל מה שאינו שלו, כלומר כל אחד שמקבל מתנת חינם, הרי הוא מפחד ומתבייש להסתכל בפניו של הנותן. אומר הרמח"ל, הסיבה שאדם לא נברא בצורה שלמה, אלא בצורה שהוא יצטרך להשיג את אותה שלימות, את אותה קרבה לבורא עולם בכוחות עצמו, הוא בגלל העיקרון הבא, שאדם שמקבל מתנת חינם, הרי הוא מתבייש, הרי הוא מפחד להסתכל בפניו של הנותן. ואם כן, אם האדם היה מקבל כמתנת חינם את אותה קרבה לבורא עולם, הרי הוא היה מתבייש, הרי הוא היה מפחד להסתכל בפניו של בורא העולם. כמובן, פשוט וברור לכל המתבונן שיש כאן תשובה עמוקה ויסודית, והיא ניתנה רק בצורה של משל, ואנחנו צריכים לנסות לבאר מה עומד מאחורי הנקודה היסודית והעקרונית הזו שהובאה בפנינו בצורה של משל. ועוד היה אפשר לשאול, מדוע בורא עולם לא ברא את האדם בלי הבושה? שהרי בורא עולם הוא כל יכול, והיה אפשר לברוא את האדם בלי המנגנון הבעייתי הזה של בושה, ואז לא הייתה לנו כאן את הבעיה שאם האדם היה מקבל את הכל במתנת חינם, הרי הוא היה מתבייש לפני בורא העולם. כמובן שגם השאלה הזו מגבירה את התחושה שלנו ואת ההבנה שלנו שיש כאן נקודה יסודית ועמוקה שאנחנו צריכים לבאר אותה. כאשר אנחנו מתבוננים בתכונת הבושה אצל האדם, אנחנו רואים שהתכונה הזו היא תכונה יסודית בטבע של האדם, חלק ממהותו, חלק מהמאפיינים הפנימיים של האדם. ואם כן, מסתבר שיש סיבה מאוד עמוקה, מאוד עקרונית לתכונה הזו, שהיא בחלק מתכונות הנפש של האדם. וננסה עכשיו לבאר את הדברים. כתוב בספרים כולם, והדבר ידוע, שאדם נברא בצלם אלוקים. כלומר, ישנה מידה מסוימת של דמיון, דמיון בין האדם לבין בורא העולם. והדמיון הזה, כידוע, הוא דמיון בצורה הרוחנית של האדם, ולא דמיון בצורה הגשמית של האדם. כלומר, האדם דומה במאפיינים הרוחניים שלו לבורא העולם, שעד כמה שאנחנו יכולים בכלל לדבר על בורא העולם, ודאי שהוא שייך לרבדים הרוחניים. ואם כן, צלם אלוקים פירוש הדבר שישנו דמיון ברובד הרוחני בין האדם לבין בורא העולם. ולכן, כל דבר שבו האדם מתדמה לבורא העולם, כל דבר שבאמצעותו האדם יתקרב לבורא העולם, ממילא תיתן לאדם תחושה טובה, תשרה עליו אווירה טובה ויגרום לו סיפוק רב. שכן הדברים פשוטים וברורים, עיקר האדם זה החלק הרוחני שבו ולא החלק הגשמי. זה מה שמבדיל את האדם מהבהמה, אותו חלק רוחני. ולכן ככל שהחלק הרוחני הזה, שהוא עיקרו של האדם, הוא מהותו של האדם, ככל שהחלק הרוחני הזה יהיה יותר קרוב, יהיה יותר דומה למקור שלו, כלומר בורא העולם, ממילא האדם יהיה בתחושה ובהרגשה יותר טובה. וזה פירוש הדבר צלם אלוקים, שהדמיון הזה שיש בין האדם לבין בורא העולם, ככל שהדמיון הזה יהיה יותר גדול, האדם יהיה יותר קרוב למקור שלו, ומילא תהיה בו תחושה והרגשה טובה. נבדוק עכשיו את שני הדברים הללו, דמיון וקרבה לבורא העולם. בורא העולם, כפי שידוע, כפי שמובהר בספרים, הוא מקור כל ההשפעות כולם. כלומר, כל ההשפעות הגשמיות
והרוחניות שיורדות כאן לעולם הגשמי, כולן מקורן בבורא העולם. ובורא העולם בבחינה זו, עד כמה שאנחנו יכולים לדבר מה שכתוב בספרים, בורא העולם הוא משפיע בלבד. בורא העולם לא מקבל שום דבר מאף אחד, כפי שכתוב בספרים, שהרי ממי בכלל בורא העולם יכול לקבל? הדבר לא יעלה על הדעת. אלא בורא העולם הוא מקור ההשפעות, הוא משפיע בלבד לכל הבריאה כולה. ולכן אדם, האדם הנברא, כאשר הוא יהיה באותה תכונה, כלומר כאשר האדם יהיה משפיע, כאשר האדם ישפיע השפעות, אז האדם יהיה דומה לבורא העולם, וממילא תהיה לו תחושה טובה והרגשה טובה. ולעומת זאת, האדם שיהיה מקבל, האדם שיהיה נוטל כל החיים שלו, הרי הוא יהיה הפך מהבורא, הוא יפעל בצורה הפוכה ומנוגדת לבורא העולם, שהרי בורא העולם משפיע, ואם האדם יהיה מקבל ונוטל בלבד, הרי הוא יהיה הפך בורא העולם, וממילא הדבר יגרום לו וישרה עליו תחושה לא טובה. ואותה תחושה לא טובה, זה בעצם תכונת הבושה שדיברנו עליה קודם. כלומר, אם האדם יהיה במהות שלו מקבל, הרי הוא יהיה הפוך לבורא העולם, ותהיה לו תחושה לא טובה שנקראת בושה. האדם יסתייג ויסלוד מאותה תחושה, כיוון שהפעולה הזו, הפעולה של לקבל, הפעולה של ליטול, היא פעולה שגורמת לאדם להיות הפוך מבורא העולם, וזה יגרום לו תחושה לא טובה שיתבטא בצורה של בושה. זה ברובד של הדמיון, ובאותו אופן גם ברובד של קרבה. כפי שכבר הזכרנו כמה וכמה פעמים, הידוע שברבדים הרוחניים שני דברים שהם דומים זה לזה, ממילא יהיו קרובים זה לזה. כאן בעולם הגשמי שלנו, הקרבה בין שני דברים תמיד שייכת למישור הפיזיקלי, למרחב החומרי שלנו. אבל בעולמות הרוחניים, שאין מקום ואין מרחב וגם אין זמן, שני דברים יהיו קרובים זה לזה רק כאשר הם דומים זה לזה. ולכן, אדם שהוא משפיע כל החיים שלו, אדם שעוסק בפעולות של השפעה, הוצאה החוצה, ממילא הוא יהיה דומה לבורא, שהרי גם בורא עולם הוא מקור כל ההשפעות כולן. וכיוון שאדם יהיה דומה לבורא, ממילא הוא יהיה גם קרוב לבורא עולם, ושוב, תהיה בו תחושה טובה, הרגשה טובה, שתלווה אותו. אבל לעומת זאת, אדם שהוא מקבל, אדם שהוא נוטל, הוא שונה, הוא הפוך מבורא עולם, כיוון שהוא שונה והפוך מבורא עולם, ממילא הוא יהיה רחוק מבורא עולם, ושוב, תשרה עליו תחושה לא טובה, שהביטוי שלה יהיה תכונה של בושה. אגב, הדברים נכונים לכל הדברים שבעצם הם מאפייני האדם, כמו מוסר, מצפון, הגינות, כל פעולה שהיא אופיינית לאדם, שהיא פעולה ששורשה בעצם בצדק המוחלט, בערכים הטובים והאגונים המוחלטים שמקורם בבורא עולם, כאשר האדם דבק בתכונות הללו, תהיה לו הרגשה טובה. וכאשר אדם פועל בצורה שאינה מוסרית, אינה מצפונית, אינה הוגנת, תמיד תהיה לאדם מידה מסוימת של בושה, של אינוחות, של סלידה ושל הסתייגות, אלא אם כן האדם הרס לחלוטין את המבנה הרוחני שלו. מכל מקום אנחנו רואים שכאשר האדם הוא משפיע, בזה הוא דומה לבורא עולם, בזה הוא קרוב לבורא עולם, וממילא תהיה לו הרגשה טובה. כאשר האדם הוא מקבל, כאשר הוא נוטל, אז תהיה לאדם תחושת בושה, תחושה לא טובה, כיוון שהתכונה הזו גורמת לו להיות שונה מבורא עולם ורחוק מבורא עולם. ואם כן, אנחנו מגיעים עכשיו לבהירות קצת יותר באותם דברים שהקדמנו. תכלית בריאת האדם, אמרנו, כדי שבורא עולם ייטיב לנבראים, שבורא עולם ייתן לאדם אפשרות להתקרב אליו ולהידבק בו. ואם כן, מדוע האדם לא נברא בצורה השלמה? מדוע האדם לא נברא קשור ודבוק וקרוב לבורא עולם? והתשובה היא, כיוון שעל ידי כך
האדם יקבל מתנת חינם ותהיה לו תחושת בושה ופירושם של דברים. שאם האדם היה נברא בצורה שהוא היה מקבל מתנת חינם, את אותה קרבה לבורא עולם, ממילא האדם היה מקבל, הוא היה נוטל ולא היה יכול להשפיע, לא היה יכול להיות נותן, וזה הפך מתכלית הבריאה. שאדם במצב כזה היה יוצא שהוא רחוק מבורא עולם, הוא שונה מבורא עולם, וממילא הדבר הזה הוא הפך מתכלית הבריאה. אנחנו רואים כאן יסוד מאוד עקרוני שאולי יקרב אותנו קצת לחיפוש של השורש של אותם כוחות רוחניים באדם, זה הנוטל והנותן, המשפיע והמקבל. אם האדם היה מקבל בעצם הבריאה שלו, הרי הוא היה שונה לחלוטין מבורא העולם, וזה היה הפך מתכלית הבריאה. שתכלית הבריאה הייתה שאדם יתקרב לבורא העולם, והתכונה הזו של מקבל הייתה הופכת את האדם להיות שונה, גורם את האדם להיות רחוק מבורא עולם. עכשיו אנחנו רוצים לנסות קצת לבדוק את אותם עקרונות, את אותם יסודות של משפיע ומקבל, כיוון שזהינו כאן שתי תכונות שנראה שהן תכונות יסודיות, אנחנו רוצים לנסות לבדוק את התכונות הללו במערכת של האדם ובמערכת של הבריאה, ולראות היכן אותם תכונות נמצאות ומה המשמעות שלהם, והאם אכן הן תכונות שורשיות ויסודיות. כידוע, האדם נברא מגוף ונשמה, חומר ורוח, כאשר המטרה של האדם, תכליתו, כפי שביארנו, זה להטות את עצמו לכיוון הנשמה, לכיוון הרוחניות, ובכך להתקרב יותר לבורא העולם. השורש של הגוף של האדם, השורש הגופני, הרי הוא החומר. והחומר, כידוע, התכונה, המאפיין של החומר, זה היותו נוטל ומקבל, ולא משפיע בכלל. אבל לעומת זאת, החלק השני של האדם, הנשמה, מקורה במערכת הרוחנית, ואנחנו יודעים שהמערכת הרוחנית טבעה להשפיע. אם כן, אנחנו רואים שבחלק הגופני של האדם, בחלק החומרי, הרי האדם הוא נוטל, ובחלק הרוחני, הרי האדם הוא משפיע. ונבאר את הדברים קצת יותר לעומק. כאשר אנחנו מתבוננים בחומר, בחומר הפשוט ביותר, בחומר הדומם, אנחנו רואים שהחומר מעצם טבעו יש לו תכונה של נוטל, של לוקח, לא תכונה של נותן. כל חומר, על פי חוקי הפיזיקה ועל פי חוקי הכימיה, מנסה לקחת כל מה שהוא יכול מהסביבה שלו בשביל להגיע למצב שנקרא, על פי חוכמת הכימיה, להגיע למצב של יציבות, למצב שהוא לא יוכל להתפרק, למצב שהוא לא יוכל לעבור תהליכים ושינויים, אלא מצב של יציבות. ולצורך כך, כל חומר לוקח מכל מה שנמצא בסביבה, בין אם זה חמצן, בין אם זה חומרים שהם פולטים חומרים אחרים מסוימים, בכך לפעמים גם מזיקים לטבע, החומר לוקח ופולט כל מה שהוא צריך בכדי לדאוג לעצמו שהוא יהיה במצב של יציבות. גם ברמה האטומית אנחנו רואים ככה, שהאטומים כדי לשמור על יציבות, לפעמים הם פולטים אלקטרונים, לפעמים הם מתחברים עם חומרים אחרים בשביל לקחת מהם אלקטרונים, והכל כדי שהחומר ידאג כביכול לעצמו ויהיה במצב של יציבות. אם כן, החומר ביסודו הוא נוטל, הוא לוקח בכדי לדאוג לצרכים ולמערכת הטבעית שלו. מעבר לכך, הדבר הוא ברור שכל חוקי הטבע, כל המהלכים שבטבע הם מהלכים קיומיים. הטבע מנסה לשמור על הקיום שלו, ובכדי לשמור על הקיום שלו, הטבע רק לוקח כל מה שהוא צריך. הטבע אינו נותן ממערכת אחת למערכת אחרת. אין מושג כזה של נתינה ברובד הטבעי, ברובד הגשמי והחומרי. ובכל זאת, כאשר אנחנו עולים קצת יותר מהדומם לצומח והצומח לחי, אנחנו בכל אופן רואים תופעות מסוימות של שיתוף פעולה בין גורמים שונים בטבע, בין הצומח לבין החי, ובין החי, לפעמים בין בעלי חיים לבין בעלי חיים אחרים. אנחנו רואים, לפחות ברובד החיצוני, מידה מסוימת של נתינה,
מידה מסוימת של שיתוף פעולה, אבל עם כל זאת, הכל שייך למערכת האינסטינקטיבית של הטבע, כלומר זו נתינה על מנת לקבל, זו נתינה על מנת לשמור על הצרכים האישיים. וכאשר אנחנו מגיעים לאדם, אז אנחנו רואים תופעות שהן נתינה טהורה, נתינה לא רק על מנת לקבל, אף על פי שגם באדם יש הרבה מקרים של נתינה על מנת לקבל, אבל באדם אנחנו בכל אופן יכולים גם למצוא תופעות של נתינה, הטבה לזולת, בלי כוונה לקבל משהו תמורת זאת. כלומר, נתינה טהורה. ואם כן, ברבדים הנמוכים ביותר בעולם, אנחנו רואים שהפעילות היא פעילות של קבלה ונטילה, וככל שאנחנו עולים במערכת הבריאה מהדומם לצומח, לחי ולאדם, אנחנו רואים שהמערכת הופכת להיות יותר ויותר עם אופי של נתינה. וכאשר אנחנו מתבוננים, אנחנו צריכים להבין מדוע הדבר באמת כך. מדוע ככל שהדבר הוא גשמי יותר, הרי הוא מקבל, וככל שהדבר רוחני יותר, הרי הוא נותן. והתשובה לשאלה הזו תלויה באופן שבו נברא העולם, במערכת של השתלשלות ההשפעה מהעולמות העליונים עד לעולם הגשמי שלנו. ושוב, כפי שהזכרנו כבר הרבה פעמים כאן, כל דבר בעולם הגשמי יש לו שורש בעולמות הרוחניים, יש לו שורש רוחני בעולמות הרוחניים, כאשר אותו שורש רוחני משפיע השפעה, והוא גם סיבה לקיומו של הדבר הגשמי. והסיבה שהעולם בנוי בצורה כזו, הוא תלוי באופן שבו העולם נברא. שהרי העולם נברא בהשתלשלות, השתלשלות ההשפעה מבורא העולם דרך כל העולמות, עד לעולם הגשמי שלנו. כאשר אם נדמה את אותה השפעה לאור, הרי האור מקורו בבורא עולם, וככל שהאור יורד כאן לעולם הגשמי שלנו, ישתם הרבה מסכים שנמצאים בעולמות העליונים, ואותם מסכים מסתירים את האור כל פעם יותר ויותר, עד שהאור מגיע כאן לעולם הגשמי שלנו, והאור מאבד הרבה מהזוהר שלו, וככה נוצרת אפשרות שיהיו כאן דברים גשמיים בעולם שלנו. וכאשר אנחנו מתבוננים באותה השפעה שיורדת מהעולמות העליונים לעולמות היותר תחתונים, כתוב בספרים שכל עולם מקבל מהעולם הרוחני שמעליו, וגם מוריד את ההשפעה אחר כך לעולם שמתחתיו. אבל ישנו הבדל עצום בין העולם העליון לבין העולם התחתון. שכתוב בספרים, בספר נפש החיים למשל, שכל עולם ביחס לעולם שמעליו, אז העולם שמעליו הוא נשמה והוא רק גוף, והוא מקבל מהנשמה מה שהוא יכול לקבל. אבל ביחס לעולם שמתחתיו, אותו גוף עכשיו הופך להיות נשמה, והוא משפיע על העולם שמתחתיו, שעכשיו הוא בבחינת גוף. נמצא שכל עולם ביחס לעולם שמעליו הוא גוף כלפי נשמה, אבל ביחס לעולם שמתחתיו הוא כבר נשמה כלפי גוף. כלומר, כל עולם בעצם מקבל השפעה מאוד גדולה מהעולמות שמעליו, ומוריד השפעה יותר קטנה לעולמות שמתחתיו. וככל שאנחנו יורדים יותר בעולמות, ככל שאנחנו יורדים יותר בספירות, הרי כפי שכתוב בספרים, כל ספירה כאשר היא יותר נמוכה, היא מקבלת יותר ומשפיעה פחות. עד שאנחנו מגיעים לעולם הגשמי שלנו, עד שאנחנו אפילו מגיעים לספירת המלכות, שהיא הספירה הנמוכה ביותר, העולם הרוחני הנמוך ביותר, ששם יש רק קבלה, אין השפעה בכלל. וכך גם שאנחנו מתבונים בכל הטבע כולו, בכל הבריאה כולה, ככל שאנחנו יורדים יותר מהרובד הרוחני לרובד הגשמי, אז אנחנו מגיעים למצב של יותר נטילה, יותר קבלה ופחות השפעה. והדברים נכונים גם בעולמות הרוחניים וגם כאן בבריאה, בטבע הגשמי שלנו, בעולם הגשמי שלנו, שכאשר אנחנו מתבוננים על דברים שיש בהם יותר רוחניות, הרי הם יותר משפיעים ופחות נוטלים. מכל מקום, מה שיוצא לנו בשלב הזה, שהחומר עצמו ביסודו הוא נוטל, הוא מקבל, ולעומת זאת הרוח הוא משפיע והוא נותן. ואם כן, גם באדם יש לנו את שני הכוחות הללו,
גוף ונשמה, חומר ורוח, קבלה, נטילה, ולעומת זאת השפעה. ואם כן, נצא להפסקה מוזיקלית כרגע, ולפני כן רק נסכם את הדברים. האדם, בעצם מצאנו בו שני כוחות רוחניים עיקריים, קבלה, השפעה, ולעומת זאת הצדדים ההפוכים. כלומר, האדם יכול להיות או נוטל או מקבל, או משפיע ונותן, ונראה שהכוחות הללו הם בשורש האדם, שהם גם מגבילים לרובד של גוף ונשמה. נצא כרגע להפסקה מוזיקלית קצרה, וכבר נשוב עליכם. בורא עולם בכוחות עצמו, והאדם לא נברא שלם כדי שלא תהיה לו תחושת הבושה. האדם לא נברא שלם כדי שלא יקבל מתנת חינם, כי על ידי זה שיקבל מתנת חינם, הרי הוא מקבל, והרי הוא שונה ורחוק מבורא עולם. אלא האדם צריך להיות משפיע. ולכן בורא עולם נתן לאדם את מערכת המצוות, כדי שהמצוות תזככנה את גוף האדם, ויהפכו את האדם מלהיות מקבל ללהיות משפיע. ועכשיו אנחנו יכולים לחזור לשאלה הראשונה ששאלנו, מצוות ואהבת לרעך כמוך, איך המצווה הזו כוללת בתוכה את כל שאר המצוות, ואם כן יש לנו תשובה. המהלך הזה, שאדם הופך להיות ממקבל למשפיע, מנוטל לנותן, זו אותה מצווה של ואהבת לרעך כמוך. זה היסוד של אותה מצווה. היסוד של אותה מצווה, ואהבת לרעך כמוך, פירושה שאדם יהפוך את כל המבט שלו ממבט פנימה כלפי האנוכיות שלו למבט החוצה כלפי הזולת, ממקבל למשפיע. ורק כאשר האדם הופך ממקבל למשפיע, הוא יכול לקיים את היסוד הזה של ואהבת לרעך כמוך. ולכן אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך זה כלל גדול בתורה. כלומר, זה כלל שכולל בתוכו את כל הפרטים. למעשה המצווה הזו היא תמצית של כל קיום התורה והמצוות. שהרי כאשר האדם מיישם את המצווה הזו, הוא הופך להיות ממקבל למשפיע, וממילא הוא הופך להיות קרוב ודבוק בבורא עולם, ובכך תכלית הבריאה מגיעה ליישומה. ועוד שאלנו איך אפשר, איך ייתכן שהתורה ציוותה על האדם ואהבת לרעך כמוך, איך ייתכן שאדם יאהב את הזולת כמו שאוהב את עצמו, שהרי זה דבר שלכאורה נראה שהוא מן הנמנעות, והתשובה היא שוב, ברגע שאדם קונה לעצמו טבע שני של משפיע, ברגע שאדם מתנתק מהקבלה והופך את עצמו להיות יותר משפיע ופחות מקבל, הרי ממילא האדם יכול לאהוב את הזולת בדיוק כפי שהוא אוהב את עצמו. ואנחנו רוצים עכשיו להרחיב עוד בעניין הזה של ואהבת לרעך כמוך, אחרי שסגרנו את המעגל, עוד מדבריו של הרב דסלר, באותו קונטרס שהבאנו בפניכם קודם, קונטרס החסד, שגם הוא מבאר יותר את המצווה הזו של ואהבת לרעך כמוך, ואיך מגיעים לאהבת הזולת. אומר הרב דסלר יסוד מאוד מעניין. הורגלנו לחשוב הם שני כוחות עיקריים, שני כוחות יסודיים, שהם משפיע ומקבל, נוטל ונותן, והכוחות הללו גם מקבילים למבנה של האדם, גוף ונשמה, שהרי הגוף הוא חומרי והוא נוטל, הוא לוקח, ואילו הנשמה היא רוחנית, היא משפיעה ונותנת. וכאשר אנחנו מתבוננים באופן פעילותו של האדם, אנחנו רואים ששני הכוחות הללו הם מרכז ויסוד בפעילותו. כאשר אנחנו מתבוננים על פעילות האדם, אנחנו רואים שהאדם בדרך כלל נגרר אחרי הטבע הגופני. כאשר אדם צריך אפילו לבחור את הבחירה הפשוטה ביותר בין מה לאכול, מה לשתות, מה ללבוש, כל הבחירות הללו, כל השיקולים הללו הם בעצם היענות של האדם לטבע הגופני. כלומר, האדם ברובד הזה הוא נוטל והוא נותן תשובה ומענה לצרכים הגופניים שלו. וגם כאשר אדם בוחר בין דברים יותר גבוהים, בין דברים נפשיים כמו איזה מקצוע ללמוד, כמו בין דברים חברתיים עם אילו אנשים להתחבר, באיזה תחום לעסוק,
גם כשהדברים הם ברובד קצת יותר רוחני, שוב, אנחנו רואים שבסופו של דבר יש כאן מענה לטבע של האדם, בין אם זה הטבע הגשמי הנמוך, לבין אם זה הטבע הנפשי, בין אם זה הטבע החברתי, ובין אם זה הטבע הרוחני הנמוך, כאשר האדם בוחר בין קריאת ספרים להאזנה למוזיקה וכדומה. ואם כן, בכל פעולותיו של האדם, גם כאשר האדם בוחר בין דברים שונים, הרי בסופו של דבר האדם הוא נוטל, הוא נותן מענה, הוא נותן תשובה, הוא נותן פתרון למה שהטבע הגופני שלו משדר, מה שהטבע הגופני שלו צריך. וגם כאשר האדם יוצא החוצה לפעילות בחברה, גם כאשר הוא יוצר קשרי גומלין עם בני אדם, עם חברה שלמה, האדם בדרך כלל, לכן אני מסתייג, בדרך כלל פועל על מנת לקבל. האדם יוצר קשרים חברתיים, האדם יוצר מערכות בחברה בשביל לקבל, בשביל לקחת את אותם צרכים האישיים שלו. וגם כאשר האדם עוסק בנתינה, בהרבה מקרים, אפילו ברוב המקרים, הנתינה היא נתינה על מנת לקבל, בין אם זה על מנת לקבל תגמול, בין אם זה על מנת לקבל תגמול רוחני כמו כבוד, בין אם זה על מנת לקבל מערכות ויחסים חברתיים שהאדם מעוניין בהם. אם כן, גם כאשר האדם פועל כמו שהוא נותן, גם כאשר האדם עוסק בפעילות של נתינה, בסופו של דבר, בהרבה מקרים הנתינה היא נתינה על מנת לקבל. ועם כל זאת, ישנם מקרים שאדם פועל מתוך איזשהם עקרונות מוסר נקיים לחלוטין, איזשהם עקרונות של צדק נקיים לחלוטין, בלי שהם מעורבים באינטרסים חברתיים, פוליטיים, כלכליים וכדומה, ואז אנחנו מוצאים שאדם נותן, האדם הוא משפיע, השפעה נקייה, נתינה נקייה, ולא על מנת לקבל. ובכל אופן אנחנו רואים שהרבה מפעילותו של האדם היא פעילות של נטילה, היא פעילות של קבלה ושל לקיחה. והשאלה היא איך האדם במערכת כזו, כאשר חלק ממנו זה חלק חומרי וגופני, ועיקר פעילותו של אדם בדרך כלל לספק את אותם צרכים גופניים, אדם פועל מעט מאוד על מנת להשפיע, על מנת לתת, איך אפשר להפוך את האדם ממקבל למשפיע. התשובה היא תשובה שמובאת במקורות היהדות, שבעצם המערכת של המצוות, המערכת של המצוות היא הופכת את האדם מלהיות מקבל להיות משפיע. עיקרם של המצוות, ושוב גם בנושא הזה דיברנו באריכות כאן ועכשיו נחזור לדברים רק בקצרה, עיקר תפקידם ותכליתם של המצוות זה להוות עבור האדם מערכת אימונים, מערכת אימונים שמטרתה לשחרר את האדם מהשעבוד לתוואים הגופניים והחומריים, לשחרר את האדם מהכבלים שבו האדם כבול, כבול באזיקים לטבע הגשמי, לטבע החומרי שלו, שכפי שראינו, הרבה מפעילותו של האדם, אפילו רוב פעילותו של האדם, בנויה ומבוססת על כך, בכדי לתת מענה לאותם צרכים טבעיים וגופניים. ואם כן, המצוות מלמדות ומחנכות את האדם תוך מערכת אימונים, בכדי לשחרר אותו מהשעבוד לטבע הגופני והטבע החומרי. המצוות למעשה הם הוראות שימוש בחומר. בורא עולם נתן לאדם מערכת מתוכננת ומחושבת להפליא כיצד להשתמש בחומר. ובמצוות ישנם שני רבדים. הרובד הראשון זה גבולות וסייגים וגדרים איך להשתמש בחומר. כלומר, אכילה זה דבר שמותר, אכילה זה דבר שהאדם בהחלט צריך לעסוק בזה, אבל ישנם זמנים שאוכלים וישנם זמנים שלא אוכלים. ישנם דברים שאוכלים וישנם דברים שלא אוכלים. מעבר לכך, כאשר האדם אוכל, הוא צריך להקדים לכך איזשהו מעשה שיכוון את האכילה לתכלית רוחנית. מכל מקום, אנחנו רואים שכל אותם גבולות וסייגים וגדרים לכל מה שהאדם עושה, בין אם זה הפעילות הגופנית שלו, בין אם זה פעילות בחברה, פעילות חברתית, פעילות כלכלית, עסקית, כל פעולה שאדם פועל בחברה, יש סביב לזה מערכת של מצוות,
מערכת של גדרים וסייגים. כאשר אותה מערכת של גדרים וסייגים גורמת לאדם ללמוד לבסט את הטבע החומרי שלו על ידי הגבלה, על ידי שליטה על הטבע הגופני. כלומר, האדם לא יכול לפעול בעולם החומר בצורה בלתי מרוסנת לחלוטין, אלא האדם פועל בתוך עולם החומר עם גבולות, עם סייגים, וכך הטבע החומרי, הטבע הגופני לומד שהוא צריך להיות מבוסט. דבר שני, הרובד השני במצוות, זה שימוש בחומר עם כוונה להפוך את המעשה החומרי הזה לדבר רוחני. וכפי שהזכרנו קודם, גם כשאדם עוסק באכילה, הוא מצרף לפני כן ברכה. כלומר, אותה פעילות שהיא פעילות חומרית טהורה של אכילה, אם מצרפים לפניה ברכה, הרי היא הפכה לפעילות רוחנית. כשאדם באמצעות הברכה פועל כאן פעילות רוחנית, הוא מכוון, הוא מנתב את עצמו עכשיו ליצור קשר עם בורא העולם. וכן גם בשאר המצוות, אותם גדרים וסייגים, הם גם מכוונים את האדם לצרף את אותו מעשה גשמי למערכת רוחנית. ואם כן, אנחנו מוצאים שהמצוות משחררות את האדם משליטת החומר, ולכן גם כתוב בפרקי אבות את האמרה המפורסמת, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה ובמצוות. בן חורין ממה? ממה מתכוונים אותם חכמים שגילו לנו שאין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה ובמצוות? הכוונה היא שאדם הוא בן חורין מהשעבוד לטבע הגשמי שלו. ולכן, המצוות מחנכות את האדם לשלוט על הגוף ולכוון, לנתב אותו לכיוון שהאדם רוצה. המצוות הופכות את האדם מלהיות יצור שתלוי בגשמיות, להיות יצור שאינו תלוי בגשמיות ויכול להיות דבוק ברוחניות. המצוות מלמדות את האדם והופכות אותו מלהיות מקבל, מלהיות תלוי בגוף, שהרי הגוף הוא נוטל, הגוף הוא מקבל, הופכות את האדם להיות נותן, להיות משפיע, שהרי המצוות הופכות את האדם מיצור גשמי ליצור רוחני. וכאשר האדם באמת עושה מצווה, ומצווה היא פעולה הפך מהטבע הגשמי שלו, ואדם עושה את המצווה כיוון שבורא העולם ציווה אותו, ואין לו בכך שום דבר שחוזר אליו, אין בכך שום דבר שנותן לו מענה לצרכים הטבעיים שלו, הרי הפעולה הזו נקראת בספרים נחת רוח לפני בורא העולם. כלומר, זו פעולה שנעשית בצורה נקייה, ללא שום היזון חוזר לאדם עצמו, זו פעולה שנעשית רק כיוון שבורא העולם ציווה אותה, והיא הופכת את האדם לא להיות מקבל, לא להיות נוטל, אלא להיות משפיע. האדם עכשיו פועל בכיוון החוצה, להיות משפיע, לא להיות מקבל, כאשר הוא עושה מצוות רק כיוון שבורא העולם ציווה אותו. ולכן, האדם שמתמיד במעשה המצוות, מתמיד באותה מערכת של אימונים, הרי האדם יוצא מהטבע הגשמי וקונה לעצמו טבע חדש, טבע שני שהוא משפיע. שהרי כל זמן שהאדם נענה לצרכים הטבעיים שלו, הרי הוא מקבל, הרי הוא נוטל. אבל כאשר אדם מתחיל להתגבר על הטבע הגשמי, כאשר אדם עושה פעולות שאין לו מהם שום איזון חוזר, אין לו מהם שום סיפוק של הצרכים הטבעיים, אלא הוא עושה אותם רק כיוון שבורא עולם ציווה, הרי האדם לאט לאט יוצא מהטבע הנוטל, מהטבע המקבל, ואדם קונה לעצמו טבע חדש, טבע של נותן וטבע של משפיע. האדם הופך להיות מייצור אגוצנטרי, לא אגואיסטי, אלא אגוצנטרי, ליצור שפועל לטובת הזולת. האדם הופך להיות מייצור שמרכז את כל ההשפעה פנימה לצורך הצרכים שלו, לאישיות שמוציאה החוץ ההשפעה לטובת הזולת, ולא לא רק לטובתו, ולא רק בהתאם לאותם צרכים טבעיים וגופניים של האדם. ולכן כתוב בספרים הקדושים שכל מערכת של המצוות, כאשר האדם מקיים את המצוות, קיום המצוות יובילו את האדם לזיכוך החומר. כלומר, הם יובילו את האדם שהחומר לא ישלוט בו, וכאשר החומר שולט פחות באדם, האדם מתנתק לאט לאט מהאנוכיות, מהאגוצנטריות. האדם מאבד את אותה תחושה של אנוכיות, של אגוצנטריות,
מצב זה מביא את האדם לידי הכנעה, לידי ענווה, לידי שפלות, ובשלב הסופי המערכת הזו מביאה את האדם לדבקות, לקרבה לבורא העולם. אם כן, מצאנו שמערכת המצוות זה המנגנון שהופך את האדם מלהיות מקבל, מלהיות נוטל, לאדם שהוא משפיע והוא נותן לזולת. אני רוצה להביא בפניכם עכשיו מדבריו של הרב דסלר בספרו מכתב מאליהו, כאשר הוא מסכם את הנושא הזה של משפיע ומקבל, והוא באמת מציג בפנינו אכן את הדברים שמצאנו, שאותם תכונות של נוטל ונותן, משפיע ומקבל, הם התכונות היסודיות, הם השורש לכל מעשיו של האדם. וכך אומר הרב דסלר בספרו מכתב מאליהו, חלק שנקרא קונטרס החסד. כאשר ברא האלוקים את האדם, עשה הוא לנותן ונוטל, אומר הרב דסלר. כוח הנתינה הוא כוח עליון ממידת יוצר הכל, שהוא מרחם ומיטיב ונותן, מבלי לקבל דבר בתמורה. כלומר, כוח של נתינה הוא כוח שדומה לכוח של בורא עולם, שגם הוא נותן, גם הוא משפיע בלי גבול. אבל, אומר הרב דסלר, כוח הנטילה הוא אשר יתאווה האדם למשוך אליו את כל הבא בתחומו. כוח זה הוא אשר יקראוהו בני אדם אהבת עצמו, והוא שורש כל הרעות. ושני הכוחות הללו, אומר הרב דסלר, הנתינה והנטילה, הם שורשי כל המידות וכל המעשים. ויש לך לדעת שאין דרך ממוצע בזה. כלומר, אין דרך אמצע, כי נפש האדם לעולם תשאף לאחד משני הצדדים, ובתשוקת הלב הפנימית אין פשרות. אלא, זה הכלל, אין ממוצע בהתעניינותו של האדם. ונמצא שבכל מעשה, בכל דיבור ובכל מחשבה, אם לא בנוגע לפנימיות נפשו, מבלי שייכות למציאות מחוצה לו, האדם, הנה הוא אם מתחסד ונותן, או חוטף ונוטל. וכאין זה כתוב גם בחובת הלבבות לרבינו בחיי, שבפנים הלב אין לנו דבר הרשות, אלא או חובה או איסור. אומר לנו הרב דסלר שכוח הקבלה וכוח ההשפעה, הנותן והנוטל, הם שורש בכל פעולותיו של האדם, והאדם תמיד בכל פעולה הוא או נותן או שהוא נוטל. ואם כן, כפי שסיכמנו את הדברים, אלה שני הכוחות, שני השורשים בנפש האדם. וכפי שעוד הוספנו ואמרנו, המטרה של כל התורה והמצוות, בסופו של דבר, הם זיכוך הגוף, הם להפוך את האדם מלהיות מקבל, להיות משפיע, וכאשר האדם הוא משפיע, כפי שהבאנו בתחילת הדברים, הרי הוא דבוק בבורא עולם, והרי הוא קרוב יותר לבורא עולם. אם כן, המעגל נסגר לנו עכשיו מקצה אחד לקצה השני. האדם נברא כדי להיות דבוק בבורא העולם, וזו תכלית הבריאה. אבל האדם צריך להשיג